שלומי אדראי, האגדה, הבנתי שאתה חוגג 80. אני רוצה לאחל לך קודם כל הרבה מזל טוב, שתהיה בריא, שתאריך ימים, ואני גם רוצה להודות לך על כל הטיפים הקטנים שנתת לי שהייתי צעיר, על כל המסירות, על הגאונות שלך בכדורגל, ועל זה שהיה לך הרבה סבלנות לדבר איתנו ולהסביר לנו וללמד אותנו. אז בשם כל השחקנים, אני מודה לך על כל מה שעשית בשבילנו, ומאחל לך אריכות ימים ובריאות ואושר לך ולכל המשפחה. מזל טוב שלומי, אוהבים אותך. וואו, שלומי, איזה יום הולדת, איזה מספר. כל הכבוד. כמה אוהב אותך, איזה דרך עשינו ביחד. אני חושב שמגיל צעיר מאוד מאוד גרמת לי להרגיש כמו אדם בוגר. חלק מהאנשים שליוו אותי בקריירה הארוכה שלי, אנשים טובים שפגשתי לאורך הדרך. כמו שאומרים תמיד, אנשים ישכחו מה אמרת להם, מה עשית להם, לעולם הם לא ישכחו מה גרמת להם להרגיש. ואתה אחד מהיחידים והמיוחדים שגרמת לכל אחד להרגיש מיוחד. כי אתה איש מיוחד. אז אני מאחל לך בריאות, אושר, הצלחה, משפחה טובה. ושרק יהיה לך טוב בחיים, שלומי, אח יקר. אפילו יונתן רוצה להגיד לך משהו. יונתן, אתה רוצה להגיד לשלומי משהו? הוא היה מאמן שלי כשהייתי ילד. מה? כן. מזל טוב. מזל טוב. כל הכבוד. אז גם יונתן יש לך וכל המשפחה אוהבת אותך. ואין על שלומי. אין על שלומי. שלומי היקר, הצעיר הנצחי. רציתי לאחל לך מזל טוב ליום הולדת ה-80. אתה איש מקסים, אתה איש נהדר. האינטראקציה איתך כשהייתה הייתה נהדרת. מאחל לך עוד הרבה ימים טובים עם המשפחה ועם כולם, ושנתראה בקרוב. מזל טוב, מזל טוב. שלומי, בן 80, וואו, איך הזמן עובר. אז קודם כל, מזל טוב, איש יקר. שלומי בשבילי לא רק היה מאמן גדול, אלא מורה דרך, בפירוש כך. הייתה לנו תקופה מצוינת. אני רוצה לאחל לך שלומי שוב אושר, בריאות איתנה, אריכות ימים ונחת מהמשפחה היקרה שלך. מזל טוב. שלומי היקר, אני רוצה לברך אותך בברכות חמות ליום ההולדת שלך, גיל 80, שזה גיל מאוד מאוד מיוחד. אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם. נחת מהאישה, נחת מהילדים, מהנכדים, ובכלל נחת מהחיים, ובעיקר בעיקר שתישאר לנו בריא וחזק עד גיל 120. מזל טוב, אוהב אותך. שלומי אדראי היקר, מזל טוב ליום הולדתך. הגעת לגיל 80, גיל גבורות. אני מאחל לך ים של אושר, בריאות איתנה, נחת מכל הסובבים אותך. מי ייתן וכל משאלות לבך יתגשמו לטובה. אוהב אותך. מזל טוב ושלומי חברי היקר, הרבה בריאות, אושר, שמחה, אהבה, נחת מהמשפחה. שמח שהכרתי אדם נפלא כמוך ועבדתי איתו ביחד, ומאחל לך אריכות ימים. וואו, שלומי, איזה כיף ומשמח זה שאתה יושב וכל האנשים שאוהבים אותך נמצאים סביבך ומפנקים אותך ומפרגנים לך, כי באמת מגיע לך. אז אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, המשך עשייה ברוכה, נחת, בריאות, כל היתר אנחנו יודעים שזה בונוס, שלומי. בכל מקרה, חשבתי על החיבור והקשר בינינו שהולך הרבה מאוד שנים אחורה, מהיותי נער צעיר במכבי תל אביב, שאתה היית מנהל מחלקת הנוער, וגם קורס המאמנים הבכירים שאתה ניהלת בווינגייט, שאני לקחתי חלק בו, וגם היום שאתה עם העין החדש שלך מזהה לנו את דור העתיד, את הילדים המוכשרים. אז אני שמח בשמחתך ומאחל לך באמת את כל הטוב שהעולם הזה יכול לתת, כי מגיע לך. מזל טוב שלומי יקירי. שלומי היקר, שלום רב. ראשית, ברצוני לברך אותך להגיעך לגיל 80, גיל גבורות. משום מה, במשך כל השנים הייתי בטוח שאתה מבוגר ממני, והנה מתברר לי שאני מבוגר ממך בשבעה חודשים. ולכן יש לי יותר ניסיון במשך השנים האלה בגיל 80, במשך החודשים האלה, לתת לך גם כמה עצות טובות. אז קודם כל, בריאות טובה.
להיות עם המשפחה, ליהנות מהילדים ומהנכדים. אתה יודע שעברנו יחד תקופה ארוכה, מ-1970 כשהגעתי לקורס המאמנים בווינגייט, יחד עם שפר ואמנון, לאחר מכן כעבודה משותפת במכון וינגייט, ולאחר מכן בהתאחדות לכדורגל. היה לנו הרבה שעות ביחד, ותמיד, תמיד, בכל מפגש בינינו, תמיד אמרתי לך, שלומי, היית המדריך שלי ותמיד תישאר המדריך שלי. לסיום אני מאחל לך באמת בריאות טובה, ליהנות מהחיים, לשמור על עצמך, ילדים ונכדים, וכל יום תמצא אותו לשמוח וליהנות. תודה רבה. שלומי, היית מאמן מיוחד. קחו את הכדורגל שלב אחד למעלה בסדרי העדיפויות שלכם, אמרת לנו בדיוק לפני 50 שנה. משפט שאזכור לנצח. מבחינתי למעלה זה היה לשחקים, תרתי משמע. שלומי, נשארת אדם מיוחד. מאחל לך אושר, בריאות ואריכות ימים. מזל טוב וטוב שנולדת. היי שלומי, אז הגעת לגבורות, אה? קטן עליך. בשבילנו היית גיבור לפני כמעט יובל שנים. שלומי ימן את הפועל אפיקים האגדית, 4 עונות. בעונה הראשונה הוא לימד אותנו לשחק כדורגל. בעונה השנייה הוא כבר העלה אותנו לליגה א'. את מחנה האימון לליגה א' עשינו בגרמניה, ואת הסיפורים על הנסיעה הזאת מספרים רק בפורום מצומצם. בעונה הראשונה בליגה א' הגענו למקום 6, ובעונה השנייה למקום 10. אם לתאר את שלומי בשלוש מילים, בית ספר לכדורגל. ואם להרחיב ל4 מילים, בית ספר לערכים ומוטיבציה. ולסכם ב5 מילים, חברות, יושרה, מקצוען, מורה ומנץ'. בשנים האחרונות שלומי ראה איך התשתית שהוא בנה באפיקים באמצע שנות ה-70, נשארה חיה ובועטת כמעט 50 שנה, לאור אותם ערכים שהוא בנה והנחיל לנו. סגירת מעגל אישית, לפני 48 שנה, שלומי לקח אותי לגרמניה, לראות וללמוד מה זה כדורגל מקצועני. אז השנה אני זוכה להיות זה שלוקח אותו לגרמניה, לראות את הטופ של הכדורגל האירופי. מאחל לך בריאות שלומי, נחת מהמשפחה המופלאה שהקמת, ועוד הרבה התרגשויות מעולם הכדורגל שלימדת כל כך הרבה אנשים לאהוב. עד 100 כמו 20. שלומי יקר, כבוד הוא לי לברך אותך לרגל יום הולדתך. אני מאחל לך אושר, בריאות איתנה, המשך הנאה מהמשפחה לתפארת, והמשך עשייה ברוכה בענף הכדורגל. שלום, בנך אני לא אבא יקר. התבשרתי היום שהגעת לגיל המופלג, לגיל היפה, גיל 80 שנה. אני רוצה לאחל לך שהאלה השנים האלה יהיו שנים צעירות, ותגיע לגיל מבוגר יותר, רענן יותר, אתר אשתך עליה היקרה, ונאחל לכם שתזכו לאורך ימים ושנות חיים, אמן ואמן. שלומי היקר, מזל טוב למורה, מחנך וחבר, ובעצם אח נוסף שלי. בגיל צעיר מאוד היית נוכח שם עבורי, לפעמים מינונים גבוהים, לפעמים מינונים פחותים, אבל היית שם וזה תמיד היה מחזק ומרגיע. אז מה מאחלים לי יום הולדת 80? בדיוק כמו 40. תמשיך להיות בריא וחזק, איתן וחיוני, להראות העולם שגילו רק מספר. תמשיך לצבור עוד חוויות, ליהנות ממשפחתך המדהימה והמקסימה. תמשיך לקום בבוקר עם חיוך, סיפוק, סקרנות ושמחה. אי אפשר בלי לאחל לימים טובים יותר, רגועים, שקטים ועם תקווה. אוהב אותך מאוד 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 ומתגעגע, דני. תתחיל. שלום ידידי, מזל טוב לך על יום ההולדת. אני זוכר כשהייתי בווינגייט, בקורס הראשון של הפרו, ואמנון רז אמר, מה פתאום נותנים לו תעודת פרו? הוא עדיין שחקן בכיר, שחקן פעיל. ואמרת לו, אמנון ידידי, לא כתוב בשום מקום שהוא לא יכול לקבל את התעודה. ואת זה אני זוכר לך כל הזמן. מלבד זה שאני מאוד מאוד מחבב ומכבד אותך, מאחל לך המשך בריאות טובה והרבה הרבה רושם.